בפיקאבס. רווקה אחת. אני דוריה, בת 27. ושלושה מחזרים נלווים שיעשו כמעט הכל בשביל דייט חלומי אחד. זה פיקאבס, מאוד פשוט. שלום דוריה, ברוכה הבאה לפיקאבס שלנו. כמו שאת יודעת, זה הולך ככה, אנחנו הולכים למצוא לך שלושה גברים, ממש מרחובות תל אביב, שימצאו חן בעינייך. הם יעלו לכאן, הם יזיעו בשבילך, הם יעשו משימות מטורפות בשבילך, ובסוף את צריכה להחליט על אחד שמוצא חן בעינייך במיוחד. איך זה נשמע לך? נשמע מגניב. איזה גבר את מחפשת? שירה טוב, ברור. מה זה אומר, אבל שירה טוב? פנים זה מאוד חשוב. פנים? כן. פנים, okay. גוף כמובן גם, אבל אם הוא לא יהיה מעניין, זה לא שווה כלום. משנה בלונדיני או שיער שחור? זה לא משנה. סופר סקסי, אבל עם בטן קטנה? קוביות עדיף. אז יאללה, קדימה, בואי נסתכל החוצה, מתחילים לצוד. מה את אומרת על ההוא? לא, הגזמת. ניסיתי, אני יודע. וההוא זה שהולך עכשיו פה, טישרט לבנה? לא נראה לי שזה ילך. למה לא? הוא כזה קצת מרובע מדי. קצת מרובע? אוקיי. והוא? הוא נראה יותר בסדר. לצוד לך אותו? אפשר. אפשר? כן. יאללה. אפשר לנסות. יאללה. סליחה, סליחה, סליחה. אלן, ג'ייסון, נעים מאוד מהפיק-אפ בס. יש לי בחורה בלונדינית נהדרת. אתה מוצא חן בעיניה. כן? כן. אתה יכול להסתכל שם בחלון. מה אתה אומר? אתה תזרום על ערב של שטויות והרפתקאות רומנטיות איתנו? האמת שאני בקטע של שחומות יותר. הפסד שלך, אתה בטוח? בטוח. יאללה, מי צריך אותך בכלל? סתם, תודה רבה. הצלחה עם השחומות בחייך. תודה. סתם מכוער. סתם מכוער? לא, חתיך, אבל בקטע של שחומות. מה לעשות? אין מה לעשות. לא נורא. לא, לא נורא. לא נורא עוד בכלל. אחד. הנה, יש פה עוד מישהו. הנה, זה שם. כן, זה הטיפוס? הוא נראה נחמד. כן או לא, עכשיו, מהר, לפני שהוא בורח. נראה נחמד. כן? יאללה, ביי. סליחה, סליחה. טוב, את האוטובוס הזה, זה הפיקאבס. יש עליו בחורה בלונדינית, רווקה, שכל מה שהיא רוצה שיקרה הערב זה למצוא מישהו חמוד. אתה פנוי? אני בדיוק בדרך לפגישה עם חברים. אז שחרר את הפגישה. כמה מהממת היא? ממש מהממת. ספורטאית, גולשת, יפהפייה. יאללה. יאללה? יאללה. יאללה! בן? דוריה. ברוך הבא לפיקאבס, שב, תרגיש בנוח. נו? מהממת, צדקת. כן? מאה אחוז, אני אחטוף על הראש, אבל צדקת, זה שווה את זה. הוא ביטל פגישה עם חברים בשבילך. אבל זה לא נגמר פה, כי אנחנו צריכים להעלות עוד שני גברים שגם התחרו על ליבה של דוריה. לא מפחד. יופי. יאללה, ממשיכים. לא סיימנו איתי, בטוח? רק התחלנו. בטוחה שאת רוצה לעלות עוד מישהו? נראה, אולי יש מישהו קצת יותר טוב. אולי. אתה רואה משהו? אני רואה, כן. כן? איפה? אני רואה. את יודעת מה, אפילו אני מוכן לעזור לך לבחור. יאללה. אתה בטח תבחר משהו יותר טוב ממני. את יודעת מה, מיטב שיש לה רחוב להציע, אני מוצא לך. יאללה. ועדיין אני מנצח. יאללה. הופה, ביטחון עצמי. עלית בכמה נקודות. הנה, פה נראה לי יש הרבה חבר'ה בבר הזה, בואו נעצור שני האוטובוס. זה, מה את אומרת עליו? אה, חמוד. לא מפחד, אני מראה לך. יכול להיות שאתה רוצה אותו, אבל. מה את אומרת על ההוא? הוא הולך, מפספס אותו. לא, לא, לא. מה עם זה? פה על האופניים? לא, לא ברמה. לא, לא. גם לא? לא. מה את אומרת? וואלה, נראה לי דווקא שווה לעלות אותו. כן, לצוד? כן, יאללה, לך לצוד. זה המזל שלי, שדוגמן תחתונים עכשיו יעבור ברחוב. למה, אתה בלחץ? לא, אני לא בלחץ, אבל תחרות תהיה יותר מעניינת עכשיו. סליחה, אלן. היי. אני מהפיקאפ בס. רואה את הבחורה הזאת, הבלונדינית? אוקיי. שעושה לך שלום. היא מחפשת גבר היום בלילה, אתה פנוי? אני פנוי, אבל מה זה אומר? מה זאת אומרת? לא הבנתי. זה לעלות לאוטובוס הזה, להתחרות על הלב שלה. ולעשות ערב של פעם בחיים.
דווקא אני אוהב בלונדיניות, אבל אם היא שווה, זה בסדר. טלה. שלום, אני בן. דוריה. נעים מאוד. תגיד שזה נחמד מאוד גם אני. לאן? תחשיב את עצמך בר מזל. אחלה שם שלך. מה אתה אומר, מתחרט שעלית? לא, אני אתחרה. היה פה לא הססני, אני חייב להגיד. בסדר, אנחנו נשפוט אותו אחר כך. אוקיי, מה דעתך על הרבנים? אתה רוצה שנוריד אותו? אני רוצה שהוא יוריד חולצה, אבל זה לא קשור. אתה יודע שאני בחרתי אותך רגע. באמת? המלצתי. יאללה, אוטובוס, בוא ניסה להביא את הבחור השלישי. אבל אם יקראו לו בן, זה יהיה... זה יהיה מצחיק. שני הבחורים האלה, את רואה אותם? אחד עם משקפיים, אחד עם מצטפוזים? לי מבין שניהם נראה להם אני יותר סבבה. זה הפיק הבאס שלנו, יש פה בחורה שמחפשת גבר. וואלה. אתה פנוי? שווה? שווה מאוד, אבל אתה פנוי? אני פנוי, אבל בדיוק יצאתי מאיזה דייט. עכשיו הרגע? לפני כמה רגעים, יצאתי דייט ראשון ואני... והיה לא טוב. בסדר, אבל אתה סומך עליי לחוויה מתקנת? כי זה אומר להשאיר אותו פה לבד מסכן עם המיץ תפוזים. זה בסדר? כן, יש זרימה? יש זרימה? יאללה, בוא. תכיר. זו דוריה, בן ובן. דוריה זה אשר. תקשיבו, שלושתכם זרמתם, אין לכם מושג מה הולך לקרות, אבל אני אגיד לכם שזה הולך להיות נועז, שונה, משונה, ואני מאוד מקווה שאתם במצב רוח אמיץ ושטותי ורומנטי, כי יש פה בחורה נהדרת ואני רוצה שתצא מפה הערב עם דייט. אבל לפני שתחליטו אם אתם בכלל בעניין, אני רוצה להראות לכם קצת על דוריה. תסתכלו פה על המסך. אני דוריה, בת 27, גרה בתל אביב. אני מעצבת בשביל סטודיו לעיצוב תחומים, בנוסף אני גם מדריכת שחייה. בשעות הפנאי אני אוהבת לגלוש, חובבת אקסטרים. הקשה של לגלוש זה מאוד לא שגרתי. לפעמים הגעתי למצבים שהיו מאוד לא שגרתיים. הדבר הכי משוגע שעשיתי זה לעלות על האוטובוס הזה. בבן זוג אני מחפשת קודם כל שיהיה בן אדם. שיצחיק אותי, שיהיה לי כיף לבלות איתו. שיהיה לי מה לדבר איתו. כמובן שיראה טוב, אחרת זה גם לא ילך. שיזרום עם החיים. שיזרום איתי, זה הכי חשוב. טוב, אני הייתי לגמרי מזיע בשבילך, אם זה משנה לך. ועכשיו את צריכה לבחור לאן צריך שהאוטובוס ייסע. איזה דייט את בוחרת? האמת שאני ממש רעבה. רעבה? כן. אז מה בא לך? הייתי הולכת לאיזו מסעדה טובה. מסעדת שף? כן, למה לא? אני אקח אותך עם הפיק הבאס למסעדת שף יוקרתית, שבה גם השף ילמד אותך ואת הזוכה איך לבשל אחד על אחד בסוף הערב. יאללה, מתאים לי. הקרב הוא לא רק על הבחורה, הוא גם על אוכל. גם על אוכל. עכשיו יש על מה להתחוות. אפשר להתחיל עם איזה לחיים כזה? אפשר, גם אפשר. אפשר ורצוי ומומלץ. לחיים, עוזר לכם. חיים. תודה שבאתם. שיהיה לכם בהצלחה. שהטוב ינצח. שהטוב ינצח, שהאהבה תנצח. טוב, המשימה הראשונה שלנו על ליבה של דוריה היא משימה מוזיקלית. למי יש אומץ להתחיל? אני לוקח את הכבוד. בן. יאללה, זריז. רואה, זה מיקרופון. אתה צריך לעלות על הבמה כאן ולהקדיש לדוריה שיר, קריוקי. יש לך שיר בשלוף? איך את עם הדורס? Light my fire. יאללה, בוא נשמע אותך. חתיכת שלוף הבאת. תרשים אותה, תביא את הבירה. לא באתי לשחק, אדוני. You know that it would be untrue. You know that I would be a liar if I was to say to you, girl, we couldn't get much higher. Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. כל הכבוד. כל הכבוד על האומץ. שזו דרך להגיד יפה מאוד. יפה מאוד. מה הציון מ-1-10? לא, תשמע, הביצוע לא היה מלהיב, אבל האומץ, זה שהוא עזר אומץ ועשה את זה ככה ראשון, זה... תשמע, אני לא הייתי עושה את זה בחיים, אז כל הכבוד. מה, גם אני רוצה איזה שיר של להקת בנים. אוקיי.
מי עולה? אתה? אני אתן לו את הכבוד. בן, סבלנות, סבלנות. אוקיי, אוקיי, תורי יגיע. Uptown Girl. בילי ג'ואל? כן. בבקשה. חד חד. Uptown Girl. She's been living in her uptown world. I bet she never had a backstreet guy. I bet her mama never told her why I'm gonna try. And when she knows what she wants from her time, and when she wakes up and makes up her mind, she's oh! נראה לי שהוא לקח אותי, אבל... מה? שווה לזרוק עליך תחתונים, על מה אתה מדבר? מה? אחלה בחירה, למה בחרת את זה? לא, הבחירה טובה, אבל הביצוע קצת לוקה. הדבר האחרון שהייתי רוצה לעשות זה לשיר מול אנשים. אוקיי. נראה לי שאני נותנת לכולם עשר רק על האומץ שהם עושים את זה. אתם קוראים לי לראות טוב. שזה אני פה. בן, מה בחרת? נראה לי אולי מרי יו, של ברונו מארס. שהבחור בא עם הצהרת כוונות. תראו איך הוא זז. תראו איזה קליפ. נראה לי בני בלק. It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes or is it just dancing shoes? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Like, ooh, ooh, so what you wanna do? Let my stranger. Can, please. Yes, yes, יאללה, ומה אני עושה? אני לא שרה. אין בעיה, יאללה, יאללה. אני לא הולך לשיר, אני רק עושה. יאללה. יאללה, יאללה. יאללה, באוטובוס הזה. No, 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 no. אני לא הולך לשיר. Yeah, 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 yeah. לא, לא, אני לא הולכת לשיר. בגלל זה נתתי לך עשר. לא, כמה שירי. אני אשר מקומה. טוב, נהיה פה רומנטי. נהיה פה מעניין. נהיה פה רומנטי. כזה אני. כן, אתה רומנטיקן? שובר לבבות מלידה. נו, אז מי הרגש הכי התכוון כשהוא שר ורצה להרשים אותך והצליח? אני אוהבת שהם מצביעים אחד על השני. אני לא אצבעתי עליו. ורק אשר ישב ולא אמר כלום. תראה, הוא הכי פחות מתלהב. זה מה שאני יכולה להגיד לך. אשר? ממה? כן, מעצמו. כפרה עליך. כן, יש פה משהו צנוע יותר. ואת אוהבת. אני אוהבת צנוע, כן. אז בסדר הזה אשר לוקח כי הוא היה טיפה יותר צנוע ופחות אף על עצמו. כן. יאללה, קיבלת. צ'ירס. מגיע לו. Hey baby, I think I wanna marry you. טוב, ממש עוד מעט אנחנו נאלץ להיפרד מאחד מכם, אבל לפני זה משהו נוסף. מכירים את זה שאתם יושבים בדייט ראשון, אפילו כמה דייטים ראשונים, ולא מצליחים להגיע לדבר על הדברים החשובים באמת? בשביל זה אני כאן עם קלפי הווידוי שלי. קלפים האלה, על כל קלף יש מילה, וכאשר אתם תקבלו את המילה, תצטרכו להביא אותה בווידוי כנה לחלוטין על הנושא שעליו קיבלתם. מוכר קלף. פחד. פחד. פחד ממחויבות יש לך? לא. מה הייתה הזוגיות הכי ארוכה שלך? שנה וחודשיים. אוקיי, בחור בן 29, זה גבולי. עד לפני גיל 28 לא, כמעט ולא הייתי עם, עם ביחסים, כאילו, רומנטיים עם אף אחד. למה? כאילו, קשר ארוך כמובן. זה נורת הזרה, כן? כי לא היה לי כוח לזה. זה לא שפחדתי מחויבות או משהו כזה, למרות שזה נשמע ככה, אבל לא, יכול להיות שלא הייתי בנוי לזה. ועכשיו? עכשיו אני לגמרי שם.
בן. תורך. תורך. חתונה. חתונה. פעם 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 פעם. אז הקלף הוא לחתונה. ואין מה לומר, אני... הגיל מדבר, ואני בן 30 ואני כבר מוכן. אתה בלחץ? לא, אני לא בלחץ, אבל... את חתונה זה מבחינתי איזשהו טקס שמדבר על עליית שלב, כשאין יותר לאן לעלות שלב. כבר גרים ביחד, חיים ביחד. זה סוג של הצהרה יותר מכל דבר אחר, זה לא באמת משתנה משהו. את לא מסכימה איתו. אני מרגיש אותך. כאילו שזה פשוט לא מדבר אלייך באף צורה. כשהוא אומר את זה. סתם. יש לי פה בקבוק בירה ריק. מה אנחנו צריכים הצהרות? למה זה נחוץ? זה לא בא מצורך. קיצר, את לא רוצה להתחתן? מיותר לך... לא, אני לא אמרתי שאני לא רוצה להתחתן, אבל זה לא כזה מעניין. זה לא... ואני לא אתחתן בשביל להציר איזושהי הצהרה מסוימת. אם אני בזוגיות עם מישהו, כי אני אוהבת להיות איתו בזוגיות, כי כיף לי וטוב. אז למה מתחתנים? איזה סיבה יש להתחתן? לא יודעת, כי יש איזשהו מנהג מסוים פה, וזה לא משנה לי למה אנשים אחרים עושים את זה, אם אני אעשה מה שטוב לי. בבקשה, בן. לספר לכולם? כן, כן. בגידה. טוב, זה מצחיק להגיד כשהייתי ילד, כן, אני עדיין לא כזה מבוגר, אבל... עוד בריזר לילד. אז בגדתי פעם אחת בחיים שלי, אבל זה כשהייתי צעיר. והיום אני חושב, צעיר, בתיכון, זאת שהייתי את השנתיים. סליחה. והיום אני חושב שבגידה זה אם אתה רוצה לעשות את זה, ואם אתה בכלל אתה חושב על זה, אז פשוט כדאי שתיפרד, כי כנראה זה לא מתאים. יש משפט כזה שאומר שמי שבגד פעם, תמיד יבגוד. מסכים? אין דבר כאילו שאתה אומר, פעם אחת בגדת, אז אתה תמיד תבגוד. זה לא... אנחנו לא יכולים להגיד דברים כאלה על שום דבר בחיים שלנו. כל בן אדם יכול לעשות משהו ולהבין שלעולם הוא לא יעשה את זה שוב פעם. אבל זה נכון, אין שום טעם לבגוד במישהו אם אתה לא רוצה להיות איתו. פשוט אל תהיה איתו, זה מיותר. בתוך המערכת יחסים. אם בגדתי פעם... יכול להיות, הכל המחורי. לא, אני באמת... תורידו אותי בבקשה. הוא יורד ראשון. טוב, סט, יש לך חומר למחשבה. יש לי חומר למחשבה, כן. נעצור את האוטובוס ותצטרכי להחליט מי השניים שאיתם את ממשיכה. זאת הנקודה לקבל החלטה, אוקיי? אני סכן לשמוע מי הראשון שאת משאירה אותו פה איתך באוטובוס. חסר לי שעון מתקתק כזה, נכון? זה משהו בכלל העלה את זה. חושבת שאת אשר. אשר? למה? הוא עניין אותי. ומי הבחור השני שאת משאירה? משמע ממי את נפרדת? מבן או מבן. מבן או מבן. בכל מקרה אני נשארת עם בן כלשהו. אני חושבת שאני נפרדת מבן. ונשארת עם בן. נשאר עם בן עם החולצה ועם הפסים. תודה רבה, לילה טוב שיהיה. לילה טוב. בהצלחה לכם. זה מבאס. היו לי עוד דברים לעשות שם באוטובוס ולא הספקתי, ונראה לי שזה חבל. אין מקום לשני בן באוטובוס. טוב, נשארתם שתיים. אני מזכיר שאנחנו בדרכנו למסעדת שף יוקרתית. זה מה שדוריה רוצה לעשות עם מישהו מכם. אבל יהיו עוד משימות בדרך, ואחד מכם ייאלץ לעזוב אותנו. טוב, זוגיות זה לא בעיה למצוא. הבעיה היא איך מתחזקים אותה. איך יודעים לקרוא את הבן אדם השני, לדעת מה עושה לו טוב, מה משמח אותו, איך להרים לו בימים יותר קשים. בגלל זה ובשביל זה יש לי פה שני ארנקים. בארנק הזה יש 15 שקלים, גם בזה יש 15 שקלים. אני צריך שתרדו, יש לכם... דקה וחצי, לקנות לה את המתנה הכי מוצלחת, עם רעיון, עם אריזה, עם הכל. תרשימו אותה, תיגעו לליבה, תהיו יצירתיים. זוז. היי חבר'ה, מה קורה? כמה זה? שבע. זה הספיק עם זה? תסתכל, תסתכל שם. נסתכל ביחד. זה מצולם? ברגעים אלה ממש שם למטה. יש לי תקציב מוגבל. כמה זה? 15. 15? מה התקציב שלך? 15. לא, הם בעט אף עלייך, שניהם. טוב מאוד, כמו שצריך. פה בלונים קצת ב5 שקלים. אבל זה I love you.
אתה יכול להרשים אותה, אני לא יכול כבר לאהוב אותה. תתחיל, בבקשה, תעניק. אז זה אחד. באהבה רבה. תודה רבה. ואני יודע שהיא ממש מתה לסיגריה, אז... זה ב-15 שקל? אני חייב לציין שהוא נשאר לו קצת דמי כיס, אז הוא הפריש לי אותה. הופה! מה את חושבת? הוא היה בקיוסק, הוא היה יכול להביא שוקולד. מה אני אעשה עם הבלון? דוריה, רומנטיקה, בלון, אהבה, לב, לא מדבר אלייך? לא כל כך. בן, בוא נראה אם אתה קלעת יותר לטעמה. הוא הביא לי שוקולד. בדיוק מה שרצית. אני אוהבת פשוט, לא מסובך. אני במערכות יחסים, אני לא שמביאים לי מתנות. שאני מסכימה איתו. להביא לה פתאום איזה בוסן? אני, כן. אני גדלתי במשפחה שלא מביאים מתנות. לא מביאים מתנות, אלא אם כן זה נחוץ. מה עם הצורך לשמח, בן אדם? אפשר בדרכים אחרות, זה לא צריך להיות מתנות. אני אשמח אותה כמה שהיא תרצה. איך? לא יודע, אני לא יודע, אעשה לה מסאז' וזה, לא. מה עושים יותר מזה? אתה טוען שאתה עושה מסאז' טוב? אני מבטיח. נהייתי דורש הדגמה. מה, למסאז'? ברור. הוא הביא לך עכשיו מתנה קטנה, אמר, אני לא בקטע של מתנות, אני מעדיף נוסף. אני הייתי בנהליים שלך, הייתי אומר, בוא תעשה מסאז'. תעשה לה מסאז' בקטנה, נראה אם זה... בבקשה. סוז. אתה יכול לעשות לי אם אתה רוצה. אשר. מה? קורה פה משהו, שאתה לא חלק ממנו. אתה מוזמן לעשות לי, אין לי מה. לך? כן. למה שאני אעשה לך? אני אעשה לה. לא, אבל איך המגע מבן אדם שאמר שאין על המסע שלו? נחמד. נחמד. אוקיי, הוא! נהיה פה כל מיני דברים. עוד רגע האוטובוס הולך לייצר, והגיע הזמן לקחת החלטה נוספת, שהיא בן או אשר. אני חושבת שעם אשר היה לי נושא שיחה קצת יותר מעניין. פחות יצא לי לדבר עם בן. מה בדרך כלל מנצח אצלך, אופי או יופי? במצב המושלם שניהם ביחד, אתה יודע, זה משהו שצריך לבוא ביחד. נכון. תעזור לי קצת. אני? כן, אתה רואה שאני מובכת, תעזור לי. תגידי מה שאת חושבת, זה לא... הכל ברוח טובה. יאללה, החלטה היא שלך. אני חושבת שאני אתן צ'אנס לבן. צ'אנס לבן. כן. אוקיי, אשר. שמחתי דווקא ההזדמנות שנוצרה פה כדי שאני... פתאום שלפתם אותי עם הרחוב כדי להשתתף בדבר הזה. מאוד נהניתי. היה חוויה מאוד מענה. אתה מאוכזב קלות? קלות. מאוכזב קלות. תשמע, אספנו אותך מהרחוב, אנחנו מחזירים אותך לרחוב. תודה רבה על החוויה, ותשאיר את העיניים פקוחות. לך תדע מאיפה תבוא לך הדוריה הבאה. ישיר. תודה רבה לך. על הזרימה, על השירה, על המתנה. הוא התקשה הייתה פה, שמחתי להכיר. אתה אחלה בן אדם, ואני בטוח שמי שתזכה לך, תהיה מאושרת לאללה. רבותיי, רגע האמת הגיע. אתם אלה שתקבעו אם אתם רוצים להמשיך בדייט החלומי. כל אחד מקבל ממני פתק וכלי כתיבה. יש פה שתי אופציות. It's a date, שניכם רוצים את הדייט. אופציה שנייה, No way, end date. אם שניכם רשמתם את הדייט, אתם יורדים ממש פה לדייט הכי לוהד במסעדת השף. אפשרות שנייה, אחד מכם רשם את הדייט, השני רשם No way. זה שרשם No way נשאר איתי לסיבוב נוסף, לעלות עוד רווקים או רווקות מהרחוב. קדימה. כל אחד עם עצמו, לא להראות אחד לשנייה. מה? למה? לא יודע, לא סגור על זה. מה, כי היא לא שרה? אולי. אבל לא רק. מה לעשות? מבאס. מבאס? ממשיכים הלאה. לא צפוי. אבל אין מה לעשות, פיק הבאס יש לו חוקים משלו, ואת תצטרכי לרדת עכשיו חזרה לרחוב, ובן, אני אשאר פה איתך. ועצוד לך שלוש רווקות שנסו להיאבק על לבך. אז דוריה,
תודה רבה. סורי, אבל... שיהיה בהצלחה. אולי אני החלטתי. בתוכנית הבאה. פנויה? פנויה. האם בן ימצא אהבה?